מבין, אבל אנושי פרקנו, שיכול להיות טעות, אז אומר הפסוק, לידע אצל, תדעו לך, אז אומר שאני אומר עם ישראל, מה שראיתם במת מפעיל, תדע שזה לא, לא, לא לחשוב שיש משהו בשמיים ויש משהו, עוד משהו בארץ, הבא היא הוא לכם. אז שואל אל תראה ובכיסר אל תראה שיש עוד הלכים נשא במים והוא עוד שואל שצורך להסביר כל כך מה שלא יש לו דרך זאת אומרת השאלה זה שאלה אחד אבל זה שתיים בכיסר אל תראה זה עניין בידיעה ושצורך להסביר כל כך מה שלא יש לו דרך גם בהרגש של בן אדם והוריד את זה בלב זה כנראה עוד דבר אם היה כתוב בידיית נהיים זאת אומרת שמדברים מהידיעה אבל לא כתוב כל כך רק בידייך, כתוב בידייך, וגם מה שבאי שלו גם, כנראה שזה ידיעה של זה, שזה כל כך קשה, שצריכים לעשות לנספס, והשיבי שלו בדרך גם כן את העניין הזה. מה זאת אומרת, זה שתי דברים פשוט. זה שני שלבים, באותה עניין. זה ידיעה וגם השבע ללב. זה שאלו הוא, אם הסבור כל כך מופרק, שיש עוד רגעים בשמיים, גם ממש נגדר הסבורץ, אז אם זה כל כך מופרק, למה צריכים להגיד את זה? וכיסאי לעבד שבכל בידיע ועוד דבר, מה שלא שעובר, אבל צריכים להגיד כל כך שצריכים להשיב על הלב